שלום לכם, ערוץ 20, משאל עם, 6:30 בערב, כמו בכל יום. אנחנו שואלים את העם, לא את החכמים, לא את המתווכים, לא את הפרשנים, ישירות אל העם. זה רק מה שמעניין אותנו. והפעם, איזה ציון העם נותן למשטרה על הפעילות שלה ועל העבודה שלה מול מפירי הסגר? ציון בין 1 ל-10 לממשלה, מה העם חושב על המשטרה? משטרה טובה, משטרה רעה, איזה ציון נותן למשטרה מול המפירים של הסגר? מתחילים משאל עם עכשיו. ואנחנו מתחילים עם פול, רבותיי. חברי פול, מה שלומך? הכל בסדר, הכל בסדר. תקשיב, אנחנו היום מדברים על המשטרת ישראל, פול, יש מפירי סדר. אנחנו רוצים לתת ציון למשטרה בין 1 ל-10, איך המשטרה מתנהלת לגבי מפירי הסדר? איזה ציון אתה נותן למשטרה? הייתי נותן להם 5. תסביר למה, תפרט ותנמק. הם עושים איפה ואיפה, הם עושים עם החילונים יותר ועם החרדים פחות. לא הדתיים, אמרתי חרדים. אבל אולי זה הממשלה, מה זה קשור למשטרה? הם בסך הכל מבצעים את החוק. בסדר, הם מקבלים כנראה הוראות מהמשטרה, מהממשלה פעם. אז אני מדבר של המשטרה, לא לממשלה. כן, בסדר. המשטרה, אתה אומר 5. נשתאי, נשתאי, לא פה ולא שם. כן, בדיוק. פול, מה אתה עושה בתל אביב? אתה בירושלים צריך להיות. אני צלם פפרצי. וואי, וואי, וואי. צלם את הפפרצי. פול, תודה רבה לך. תגידי לגאולה, המשטרה, איזה ציון נותנת למשטרה בפעולתה מול מפירי הסדר והסגר? בין 1 ל-10, ציון למשטרת ישראל. אני לא נותנת ציונים, מה שאני רואה, לדעתי הדתיים, יש ביניהם קיצונים, אי אפשר לעשות הכללות שכולם לא בסדר. יש ביניהם, כמו שאצלנו יש בחילונים, גם טובים וגם רעים. אבל אני... הכל יחסית. אבל השאלה היא לא לגבי הדתיים, לגבי המשטרה, אם היא עושה את עבודתה נאמנה. אני לא יכולה... דעתך, רק דעתך, לא עכשיו... מה שאני רואה, אני... מה את רואה? אז מה את רואה בטלוויזיה? רגע, שנייה עם ביבי, נגיע לביבי. רגע עם ביבי, שנייה. היא רואה אותו איתה במיטה. רגע, שנייה, לא צריך להגזים. אוקיי, בוא נדבר רגע על משטרה. נו, מה את אומרת? משטרת ישראל, בין 1 ל-10. תראה, יש בין המשטרה גם טובים וגם... זה לא ספק. וגם יש ביניהם עבריינים, הייתי אומרת. מתנהגים לא יפה. זה ציון, מה? מה אתה... לא רציני, משהו ככה בינינו. אף אחד לא שומע. איזה ציון אני אתן? למשטרת ישראל. 5, לא פה ולא שם, כזה אמצע. כי הם לא עושים מספיק עבודה קשה מול המפרעים, זה הסיבה? אני... אומרת ציונים, את לא יודעת ציונים, תסבירי למה, סתם לזרוק ציונים. לא, אני לא יודעת אם הם לא עושים את העבודה. גם הם מסכנים, זה לא עבודה קלה. למה 5? אולי 10? לא, אני לא הייתי נותנת 10, כי אני רואה דברים, לא רוצה להיכנס לזה. תגיד, תכנסי, תכנסי, תגאו לה, תכנסי. לא מוכן. תגידי, מה נפחד? זה משטרת ישראל, אנחנו פה מדינה דמוקרטית, תגידי. לא, עזוב, אני לא רוצה להיכנס לזה. מה ראית שהם עושים? ההתנהגות שלהם. מה, הרביצו לאנשים? לא, איך שהם... בואו לא נהיה ילדים, כי אנחנו רואים את הכל בטלוויזיה. נו. התוקפנות והאלימות וה... הם אלימים, השוטרים אלימים? יש ביניהם, כן. כן, מה, מרביצים מכות למפגינים? מתפרקים עליהם. בוא נה, את חריפה היום, גאולה. התחלת לדבר חופשי. אני לא מדברת חופשי, על מה שאני רואה, אני לא... מסתבר שאת רואה הרבה. בטח שאני צופה בטלוויזיה. מה יש לי לראות? מה יש לי לעשות? יפה. אז את אומרת מתפרקים. טוב, תודה רבה. גאולה, 5 גאולה. רגע, ציונה, תעשרי שנייה. ואלונה, מה שלומך? אלונה, מה שלומך? בסדר, אני רוצה להחליף את הממשלה הזאת. אבל היא אוהבת את ביבי, את הולכת להרגיש את גאולה. אני אהרוג אותה בגלל שהיא אוהבת אותו. למה? אבל למה? תתחבדי אותה, מה, מה יש? אני... אתה יודע מתי היה הליכוד? בתקופת בגין. היום זה אנשים מושחתים. טוב, אז בוא נדבר על המשטרה, בסדר? משטרת ישראל. איך הם, מול המפירי הסגר, איזה ציון תתני להם בין 1 ל-10? זה תלוי בממשלה, איזה הוראות הם מקבלים. בסדר, אז בפועל, הם עושים את העבודה שלהם טוב? הם עושים עבודה קשה, זה לא עבודה קלה, אני לא מאחלת לעצמי. תני לי ציון בין 1 ל-10. 7. למה 7? למה סתם זו לציונים? תסבירי למה. אני רואה מה הם עושים, אני יודעת, אולי קיבלו הוראה עכשיו להחמיר. אבל הם עובדים טוב מול המתפרעים, הם עושים את עבודתם נאמנה. הם מכים יותר מדי, הם אלימים יותר מדי. למה 7? תני להם 0. בסדר, מצד אחד הם לא בסדר, יש יותר מדי אלימות במשטרה. איך מחפשים אותם, מוצאים אותם אחד-אחד אלים? אני רואה שמכים את הדתיים, נקרא לי הלב. כל בן אדם, לא משנה שהוא דתי, לא דתי. אני לא יכולה לסבול ששוטר מרים יד על אזרח.
שבע? להפך. גם אזרח להרים יד על שוטר. אסור. אסור. אז שבע? אז תוריד לארבע. די! היינו בשבע, ירדנו לארבע? כן. וואי, וואי, זה אינפלציה פה. זה השאלות שאני חייבת להוריד. אז את אומרת, אנחנו הולכים לארבע, כי המצב של השוטרים לא לדעת. המצב מחמיר, המצב קשה מאוד. של מי? של השוטרים או שבכלל? של המדינה, של המדינה. למה ביבי לא? נהפכה להיות מדינה של אלימים ואלימות. נשים מרביצות, גברים מרימים יד על נשים, זה לא היה פעם. נשים מרביצות או גברים מרביצות? נשים מכות גברים גם, יש נשים מכות. שאשתי מכה אותי כל יום? עם הנעל, שמעתי. זה לא קורה לי כלום, הנה תורה, אני חי ונושם. אתה מזוכיסט, מה לעשות, אתה רגיל. ברכה, תגידי לי, מה דעתך על המשטרה בין 1 ל-10 מול מפירי הסגר? הסדר. זוועה, זוועה. המשטרה, תני לי מציון, ציון, ציון. אף אחד, אף אחד. תני לי ציון בין 1 ל-10, ברכה. ציון. לך ציון 7. 7, למה 7? למה כמה? תגידי ברכה, למה 7? את אומרת ציונים, אז תגידי למה. אני לא... לא... זה מדבר... מה, הם קשוחים? תסבירי למה. לא, אני לא רוצה לה. לא, ברכה, תסבירי, אמרת 7. תגידי רק למה 7, זה הכל, אני אעזוב אותך. למה 7, ברכה? סתם יצא לי. יצא לך, אבל למה זה כמעט מבסוטית מהמשטרה, או לא כל כך מבסוטית ממהם? מבסוטית, מבסוטית. כן, הם עושים עבודה טובה? משתדלים. זה עבודה שלהם. מה יש לעשות? אין מה לעשות. מה שמך בישראל? שוש. שוש, ובחול איך קוראים לך? שושנה. שושנה בחול ושוש בארץ, זה נחמד. ג'וז'מה. שושנה, תגידי לי, מה הציון שתיתן למשטרת ישראל על התפקוד שלה מול מפירי הסגר והסדר? אני חושבת שהמשטרה מתפקדת נהדר. מי שנותן לה את ההוראות צריך להקפיד שהם יקיימו אותם. המשטרה, תני ציון. היא מתפקדת 10-9. 9? למה 9? כי אני חושבת שהיא עושה את עבודתה נאמנה, והיא לא רוצה להתחכך עם האזרחים במדינת ישראל, אבל מי שצריך לתת הוראות ולאכוף את כל הסגר הזה, בעיקר בשכונות הדתיות ואיפה שיש את העוצמה הגדולה של המחלה, צריך לתת הוראות ברורות. אבל הם לא אשמים, הם עושים עבודה נפלאה. אני חושבת שהם עושים עבודה נהדרת. ומכים אותם ומתעללים בהם, וזה לא דרך, ובעיקר, בעיקר באזורים שהתחלואה שם היא גבוהה מאוד. אתה מצלם מכאן והוא מדבר איתי מכאן? את מדברת מאוד יפה, שוש. את דיברת דברים מאוד יפים. תודה. שושנה, באיפה את גרה? בתל אביב? אני ירושלמית שעברתי לתל אביב לפני 10 חודשים. איך? קשה לנו כאן, אנחנו כמעט בסגר 10 חודשים. בגלל המחלה ובגלל הגיל שלנו, אנחנו אנשים מבוגרים, אבל... הם צעירים מאוד. תגיד לי, סמי, איזה ציון אתה נותן למשטרת ישראל בין 1 ל-10? 10. תסביר למה 10? כי הם אנשים הגונים שהם שומרים על החוק והסדר במדינת ישראל, והם מקבלים את ההוראות מממשלת ישראל, ומהחוק הישראלי, ומהדמוקרטיה הישראלית. הם עושים פיקס, מי שצריך להאשים אותו, אם בכלל, אז זה ממשלה למעלה. לא צריך להאשים אף אחד. כולם עושים עבודה נפלאה. אלה שעומדים מולם מתנהגים לא יפה, אם זה המפגינים לדורותיהם, ואם זה הדתיים המגעילים שהם מתנהגים לא יפה, ולא כולם, זה רק חלק מהדתיים, שהם כתות כאלה שהם מתפרעים בצורה, אני לא רוצה להתבטא במילים לא יפות, אבל... כבר התבטאת. לינץ' זה כמו ערבים שמתנפלים על יהודי שגנב או משהו כזה. מה זה ההתנהגות הזאת? צריך להתנהג איתם ביד קשה, לא לתת להם הקצוות, לסגור את בתי הלימוד שלהם ולהתנהג אליהם בקשיחות, לקחת אותם ולהכניס אותם לבית סוהר. עד כדי כך. זה חוק זה חוק ומשטרה זה משטרה. זה הכבוד שלנו, וזה מה ששומר על הסדר והחוק במדינה, זה המשטרה שלנו, שהיא מתנהגת למופת. טוב, אז אתה נותן למשטרה 10, כמו שאומרים. 10. 10 למשטרת ישראל מסמי. אני בעד החוק והסדר והדמוקרטיה, בתנאי שהיא תתנהג כמו שצריך. איך קוראים לך? עופר. גם בחול עופר? מה זה? בחול גם קוראים לך עופר? כן. בחול עופר. עופר.
תגיד לי, תן לי ציון למשטרת ישראל בין 1 ל-10 על תפקודה מול מפירי הסדר והסגר. 3. עד כך, תסביר, תנמק ותפרט. נגיד לך, אני הייתי בהתחלה בכמה הפגנות, לאחרונה לא יצא ללכת, אבל איך שראיתי שהם מגיבים לכל דבר שקורה, זה פשוט רמה מאוד נמוכה. מה זאת אומרת? מה זה רמה נמוכה? תסביר לי. כן, אלימות, פשוט. אלימות, ישר אלימות, גם מ-0 ל-100. בלי לבחול בשום דבר, בלי להפעיל שום שיקול דעת. אולי הסיטואציה שמכניסים אותם לתוכם היא בעצם כל כך בלתי אפשרית שאין להם אולי אפשרות לנהל מסע. שהם נותנים להם מלמעלה. זאת אומרת שישר הם מביאים בוקס. ישר מביאים בוקס, בדיוק. ככה? ככה. אתה ראית את זה במשלם, מדבר מישהו שואל תושב ובום. גם חוויתי סיטואציה כזאת. שמה? שרי. ספר. שהלכתי פשוט בהפגנה, ושוטרים פשוט התחילו ללכת בהמוניהם לכיווננו, ותפסו אותי ובלי לשאול, בלי שום דבר. אולי הלכת למקום שאסור ללכת? מה זה, בהפגנה? מה זה אסור ללכת? איפה אסור ללכת? בתל אביב. בהפגנה למה זה היה? הפגנה לנגד ביבי. לא, יש הרבה הפגנות, אתה יודע, לא... בסדר, זה... להפגנה המפורסמת. זה הפגנה המפורסמת, נגיד. אז אתה אומר, 3, כי הם עושים עבודה של אלימות, הם מתנהגים באלימות באופן שהיא קיצונית מדי. כן. אוקיי. כן. למרות הסיטואציה שהם נכנסים בהם, ושהם סך הכל, אתה יודע, לא... תשמע, בסופו של דבר... עושים עבודתם. נכון, עושים עבודתם, אז ההנחאות שנותנים להם מלמעלה. ההנחאות יכולות להיות הרבה יותר מפורטות, הרבה יותר כאילו לא עכשיו לעצור את זה וחד משמעית וזהו. שיקול דעת, יש יותר שיקול דעת, בסופו של דבר. מה אתה עושה? אתה חי בתל אביב? כן. מה עושה בחיים? בגדול סאונדמן... כרגע מובטל, בדיוק. אז יש לך זמן ללכת להפגנות? כן, יש לי זמן ללכת להפגנות. זה משפיע? זה עוזר? אתה מרגיש שקורה משהו בהפגנות האלה? ברור. זה מה היה עכשיו השבוע 32 נראה לי להפגנות? מה זה עושה? מה אנחנו רואים? אני אגיד לך, הייתי הולך בהתחלה להפגנות, וחשבתי איפה שבראש שלט לד זה ידח. ואני משבוע לשבוע רואה שזה לא דועך, ואנשים כאילו בצמתים, גם אם זה ארבע אנשים כאילו בצומת, זה קורה בכל הארץ. זה משפיע עליו? הוא רוצה להתפטר כבר? הוא כבר מושפע מזה? לא משפיע עליו, לא. אז אני שואל, למה? זה מלחיץ אותו. זה הפרויקט תסכול, אה? פרויקט תסכול, זה יפה, לא. לא, זה אני מסכים, לפרויקט את התסכול. נכון. ואני רואה פשוט שיש בונות בחירות, אולי כדאי ללכת לבחירות, ואז בבחירות להביע את ה... אני אגיד לך מה, הבחירות, כל מה שקורה עכשיו זה משפיע, אני מקווה מאוד שזה מאוד משפיע על הבחירות. אני רואה, זה כל הזמן גודל המנדטים של הליכוד. כן, אני לפני זה... מאוד משפיע, משפיע למעלה. בסדר, בוא נראה מבחן התוצאה, אני מקווה שזה יעבוד. אבל אתה אומר, זה לא השיטה היא ללכת להפגין או השיטה היא ללכת להצביע? ללכת להפגין ושזה ישפיע על ההצבעה של אנשים. זה הזמן, יש לכם חודשיים עכשיו, תנו בראש. לגמרי. היידה חבר, ושלוש למשטרה. שלוש למשטרה. אנחנו מזרים לפרסומות ומיד ממשיכים לשאול פה עוד שואלת את כל עם ישראל. אותך אני אוהב יותר. פה בעם ישראל, בתל אביב, אנחנו שואלים אותם עכשיו מה הציון שתותן למשטרה. קצת פרסומות ומיד חוזרים, בסוף יהיה לנו שקלול של הכל, ולכם תוצאה סופית, איזה ציון המשטרה מקבלת כאן בתל אביב. פרסומות וחוזרים. אתם איתנו, ערוץ 20, משאל עם, אנחנו עם העם, שואלים ונותנים ציונים למשטרת ישראל בין 1 ל-10. שלום לך, יקירי, מה שלומך? ברוך השם. שמך בישראל. דוד אנוך. ובחול? דיוויד. דיוויד אנוך. How are you, David? Good. תגיד לי, איזה ציון אתה נותן למשטרת ישראל על התפקודה כאן מול הסגרים ומפירי הסגר? אני נותן להם ציון 7. למה 7? למה 7? למה כמה? למה יש אפליה? אין שוויון. פה בתל אביב עוצרים את כולם, כולם צריכים להיות בסגר, בבני ברק, בבני השערים, יש כל מיני פלגים שמרשים לעצמם לעשות הכל ואף אחד לא מדבר איתם. תודה רבה לך. בגלל זה 7. אה? בגלל זה 7, כי הם עושים איפה ואיפה. איפה ואיפה, בדיוק. תגיד רגע, ואולי זה לא הם, כי הרי בסך הכל הם נשלחים על ידי הממשלה. נשלחים על ידי הממשלה. מה הם אשמים? כל מיני רבנים שמכתיבים להם מה לעשות, אבל בכל מקרה הם לא מצייתים להוראות. אתה אומר 7 בגלל שהם עושים איפה ואיפה. כן. טוב, מה אתה עושה בחיים? אני מטפל בקשישים. ואתה, כבר שוטר תפס אותך פעם אחת? לא, אני שומר על ההנחיות. שאתה אומר חוק. כן, אני בן אדם מהשם פחד לחלות בקורונה. דגן, תקשיבי, דגן. איזה ציון תנות למשטרת ישראל בין 1 ל-10? ציון למשטרת ישראל. 9. למה 9? לא, בני, לא משהו.
תשע זה טוב, כי יש עשר זה הכי גבוה, זה כי נתת להם ציון טוב. עשר זה הכי גבוה, אבל תשע זה... שמונה זה הרבה פחות. אז למה? תסביר אבל למה? הם לא עושים את העבודה כמו שצריך. זה תפרטי לי. אני ראיתי פה מה שעשו. מה ראית? מה עשו? סתם הם רושמים. מה, רושמים סתם דוחות? כן. כאילו מה, הם סתם רוצים להניש אותנו? כן. קצת אגרסיביים. נכון. אז רק שמונה או תשע? כמה נתת להם? שמונה. שמונה. מדגן שמונה. את פעם פגשת לך שוטר ויתן לך כנס? לא. אז לך אין בעיות עם השוטרים? לא. אבל בטלוויזיה את רואה דברים לא טובים. טלוויזיה? מה יש בטלוויזיה? רק פרסומות. אנחנו משלמים בשביל הפרסומות. לא, אבל יש גם כמה תוכניות נחמדות בערוץ 20. איזה אותו, איזה? אני עוד לא ראיתי איזושהי תוכנית נורמלית. לא, לא ראית? חדשות, את רואה חדשות? אני רואה חדשות. מה רואים שם? אותו דבר, קורונה וקורונה וזהו. לא מעניין. לא. מה עם פוליטיקה? מעניין אותך פוליטיקה? לא. לא? בחירות, משהו? בחירות? שיהיה בחירות. את תצביע? אני אצביע. את יודעת כבר למי? מה? למי תצביע, את יודעת כבר? כן, אני יודעת. לגלילי. ביבי. תסבירי לי למה. למה? פני שאני תמיד ביבי. אבל תסבירי, תנמקי, תשכנע אותי גם, אני גם רוצה להשתכנע. למה ביבי? אין יותר נורמלי מביבי. כל השאר לא נורמלי? שקרנים. אבל יש גדעון שר עכשיו, שמעת גדעון שר? גדעון, עזוב אותי. לא? לא? הוא רוצה להתנקם. מה עם חולדאי? או! חולדאי. מה? הוא לא טוב? הוא רוצה להפיל את ביבי. אז הוא לא טוב? לא. לא? לא. מה עם בנט? אני לא יודעת. לא? מה עם יאיר לפיד? לא יודעת. לא מספיק בשבילך. לא. אז הכי טוב ביבי? ביבי. בניסיון את אומרת את זה. תומכת עליו. מתי שאני נולדתי זה ביבי. ההורים שלי היו ביבי ונשארנו ביבי. את צעירה, יש לך כמה, בת 28. מה? את צעירה, לא? אני צעירה. אז יש לך עוד זמן לחיות ולבדוק את ביבי עוד הרבה שנים. נכון. טוב, אז דגן, תודה רבה לך. משטרה אמרנו שמונה. יוסי? יוסי, בן כמה אתה? אני... אתה נראה ב-30, 28. תגיד לי, יוסי, אתה מכיר את משטרת ישראל? מה? משטרת ישראל, אתה מכיר? כולם מכירים, אתה אומר. יפה. תן לי ציון בין 1 ל-10 למשטרת ישראל על העבודה שהם עושים כאן מול המפרי הסגר או בבני ברק או בכלל. 6, 7. תחליט, 6 או 7? 6, 7. 7, למה 7? תסביר, תנמק, למה כמה? לא יודע, היא לא מתנהגת טוב במשטרה. מה, מה? היא מרביצה סתם לאנשים. סתם מרביצה? כן. הם רואים בטלוויזיה. אז אתה אומר שזה לא מספיק לו, כי הם אלימים, מה? הם אלימים יותר. למי הם אלימים? לכולם? גם למתפרעים וגם לסתם אנשים נתפלים. כן, אה? ככה אני מרגיש. מרגיש שזה לא עובד, אה? לא עובד טוב. אז למה שבע? אתה אומר שזה ככה, שיהיה להם כמעט טוב, כמעט טוב. זה ציון של כמעט. כן, כמעט טוב. מה, למה אתה עצוב? לא יודע. מה קרה היום? מה, למה אתה עצוב? לא קרה כלום. בסדר. מה אתה עושה? מה אתה עובד? אני לא עובד, אני עברתי גיל של העבודה. מה עבדת? עברתי את הגיל של העבודה. אתה בפנסיה? בפנסיה. נו, מה רק? אתה עושה חיים, הולך בחוץ, מטייל, בפנסיה. מטייל, כיף לי. כיף? כן. איך הקורונה מפחידה אותך? כן, מפחידה את כולם. לקחת כבר חיסונים? לא. חסנת? עדיין לא. נו, מה, יוסי, למה אתה מחכה? יאללה, יוסקלה. קדימה. אתה התחסנת? אני שואל את השאלות, לא עונה על התשובות. אה, לא. יוסי, אתה לא עונה, אני גם כן. שמעון, תגיד לי שאלה קטנה, איזה ציון אתה נותן למשטרת ישראל, למשטרה בין 1 ל-10? אנחנו צריכים ציון, אנחנו עושים פה איזה שאלת סקר. 10. יפה, תסביר למה, תנמק ותפרט. הם
מקפידים על הנהלים. אמרו שפה, גברת דגן, אמרו שקצת אלימים, קצת נותנים מכות. אני לא יודע, אין לי מושג, אני לא... מה שאתה רואה, הם בסדר, הם עשר עושים הודעה, עושים הודעה לא פשוטה. כן. אתה מבסוט? כן. מה אתה עושה בחיים, שמעון? מטפל. מה? מטפל. מטפל? במה מטפל? בקשישים? כן. אה, זה בצבא גדולה. כן. יש לך הרבה קשישים שאתה מטפל בהם? שלושה. שלושה? מה הסדר היום, אתה קם כל בוקר והולך איתם את כל הפעולות? כן, כן. איך הגעת לזה? הגעתי דרך ידידים. סוג של נתינה, אתה גם בתל אביב? כן. איפה את פה, בסביבה? בדרום. איפה? בדרום. בדרום, דרום תל אביב. כן. מה שמך בישראל? ביאנקה. ביאנקה או ביאנקה? ביאנקה. ביאנקה כאילו מיד מביא, ויה ויני, ביאנקה. ביאנקה, מה את אומרת? איזה ציון ניתן לשטרת ישראל בין 1 ל-10? 10. תסבירי, תנמקי ותפרטי. אני לא יודעת. למה? אמרת 10, לא, למה 10? לא, אני לא יודעת עברית טוב, סליחה. לא, אבל תסבירי לי ברוסית, למה 10? אני לא מדברת רוסית, כן. מה מדברת? פורטוגזית. אז תברי, תגידי, למה 10? פורטוגזית, תסבירי, אנחנו מבינים. מויטו בו, משהו מויטו בו. וי, בי, בי. Maravilhoso. Tudo lindo, maravilhoso. Oui, oui, oui. Ok, oui. Esser, esser, que eles são bons, fazem uma boa trabalho? Aham. Sim? Sim. Você é feliz com a trabalho deles? Muito feliz. Não é um pouco mais feliz? Não, não. Tudo bem. Tudo bem? Tudo bem, Mechul. Tagidi, Esser, למשטרת ישראל בפורטוגזית. Tagidi, מה? Tagidi, למצלמה, Esser, למשטרת ישראל בפורטוגזית. Nota 10 para a polícia de Israel. Toda rabá. קובי, תקשיב רגע, אנחנו רוצים, למשטרת ישראל נותנים לה ציון בין 1 ל-10. איזה ציון אתה נותן למשטרת ישראל? אני חושב שמגיע להם 8 לפחות. תנמק, תפרט ותסביר. אני אגיד לך, מראים לנו הרבה דברים רעים, ולא מראים לנו את הדברים הטובים. ופה ושם אתה שומע, אתה שומע שהם עושים עבודה מאוד קשה, אתה שומע שהם מסתובבים בכל הארץ. דברים כאלה. עושים עבודה טובה? ימים ולילות. לא פשוט, עבודה לא פשוטה. ובסך הכל צריכים להתמודד עם אזרחים שמאוד מאוד מאוד לא שומרים על ההוראות. מאוד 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 לא שומרים על ההוראות. לא שומרים? לא שומרים. אז כאילו הם לא אשמים, עושים עבודה, זה עבודה לא פשוטה, וזה התמודדות לא, אתה יודע, לא קל. על מי אמרת אשמים? מה? על מי אמרת? על המשטרה. המשטרה קודם כל הם אף פעם לא אשמים. הם התפקיד שלהם לשמור עלינו שלא נהיה אשמים. אנחנו אשמים? אנחנו מפירי הסדר? לפעמים, לא כולנו. אני חושב שאתה לא מפיר כרגע, אני לא מפיר כרגע, רוב האנשים שאני רואה כרגע. אבל אם תבוא לפה ביום, אני קצת מתרחק ממך ברשותך, אם תבוא לפה בימי שישי, אז אתה תראה פה התקהלויות בכל האזור הזה, למרות שקינג ג'ורג' די סגור כל החנויות והכל, אבל אתה תראה התקהלויות שזה לברוח. זאת אומרת, אני באתי בשביל כמה דברים, עגלה מלאה, אבל רק ביום ראשון, לא ביום. אצלנו, לא אצל המשטרה. משטרה 8. משטרה 8 נתתי קודם כל, לא אצל כולם הבעיה, אבל יש הרבה בעיה בציבור, הרבה מאוד בעיה בציבור. מה אתה עושה בחיים, קירי? אני גמלאי צה"ל. וחי בתל אביב? איך? חי בתל אביב? כן, פה קרוב. כן, משפחה, ילדים? כן, ברוך השם. טוב, תודה רבה לך, היית מצוין, 8 למשטרת ישראל. 8 למשטרת ישראל. תקשיב, אפרים, אנחנו ציון למשטרת ישראל בין 1 ל-10. משטרת ישראל עושה עבודה טובה, רעה, בינונית, מה דעתך? בין 1 ל-10, 4. תנמק, תפרט ותסביר. אין לי מה להסביר. למה 4? אתה נותן 4, תגיד, תסביר למה 4. זה 4 זה מתחת לאמצע. למה? אבל למה 4? למה? הם לא טובים? לא. למה? שזקוק להם לא נענה. שמה? שאני זקוק לא נענה. הם לא עונים, שאתה מתקשר למשטרה לא עונים לך? לא. בגלל זה 4? עונים בקושי. אנחנו רוצים לשקלל את כל הציונים שהיו לנו עד עכשיו, ובסוף לחזור לכם בתוצאה סופית איזה ציון קיבלה משטרת ישראל בין 1 ל-10. כמובן זה ייקח כמה שניות, אתם תראו איזה מעברון קצר, וסוף תשובה סופית. איזה ציון משטרת ישראל מקבלת כאן בתל אביב, מעם ישראל, מכל העם, ממשאל העם שלנו כאן, שניות וחוזרים. אתם איתנו, אנחנו עם תוצאה סופית ומשוקללת כאן למשטרת ישראל בין 1 ל-10. מה פה העם בתל אביב חושב? איך, מה מגיע להם? איך הם מתנהגים מול מפירי הסדר? האם יש להם ציון גבוה, ציון נמוך? אוהבים את המשטרה? לא אוהבים את המשטרה?
עושים את תפקידם כראוי. ציון ביקשנו, ושאלנו אחד אחד, והרבה מאוד אנשים כאן בתל אביב, וקיבלנו תוצאה מכל אחד, שקללנו, חיברנו, חילקנו, חיסרנו, והגענו לתוצאה הסופית והמשוקללת כאן בתל אביב. כאן בתל אביב, משטרת ישראל מקבלת בין 1-10 את הציון 7. ממוצע 7, כמעט טוב, לא היסטרי, יש הרבה תלונות, עדיין טענות, מענות, אבל גם הרבה אומרים, הם עושים את העבודה שלהם, עבודה לא פשוטה, המצב שהגענו אליו הוא לא פשוט, בכל זאת זה לא איזה דבר שהורגלנו בו, המצבים שהם מגיעים אליהם הם לא מצבים שאפשר כל כך לתכנן או לחשוב ביום יום, שעה שעה, עם המון אנשים שמפירים לא מעט את החוקים, מפירים את הסגר, את ההתנהלות של הסגר, ולכן התוצאה המשוקללת היא 7, כמעט טוב למשטרת ישראל, לא רע. זה מה שיש לנו היום, מחר יהיה לנו שאלה חדשה, מקום חדש, משאל עם חדש, יהיו ממנו תמיד, 6:30, ערוץ 20, להתראות.